ונקדשתי בתוך בני ישראל, כ"ב למד ד', בתוך בני ישראל. זה תפקידו של עם ישראל בעולם, קידוש השם. עם קדוש ונקדשתי. כמובן, מתוך קידוש השם של עם ישראל, זה יורי, יעלה, כל המין האנושי. זה תפקידנו בעולם. והתפקיד הזה הוא יותר יקר לנו מהחיים. לכן, מוכנים למסור את הנפש על קידוש השם. שלוש מדרגות יש לקידוש השם. יש אדם הורגים אותו כי הוא יהודי. לא שואלים אותו שם. נאצים הורגים אותו כי הוא יהודי. זה קידוש השם. כי הוא יהודי. מדרגה ב', זרה חופשית. אם אתה לא עובד עבוד זרה, שטוף דמים, גילוי עריות, או בשעת הגזירה, או בשעת השמד, בשעת פרסיה, נהרוג אותך, תהרגו אותך. אבל אם אתה יכול לברוח, ברח. בוודאי אל תבוא לשם. זה יותר גבוה. כי הוא מחליט. מדרגה שלישית, הוא נכנס למצב של מסירות נפש בכוונה, חייב. הוא יודע שזה מסוכן. והוא עולה. כן? הריגה, מה? הריגה על? כי הוא יהודי. זה יאמר לשם אני וזה יאמר בשם ישראל יכונה. אני יהודי. הוא מאפשר להיות יהודי. אולי הוא לא, כי הנאצים חיפשו. אבל במהלך שנים יש לו את זה. הרבה אנשים אומרים. הורים שלי נפטרו, סידרת את הניירות. הם הסתירו ממני, לא מרוע לב, שלא יהיו לי צרות. אני רוצה להיות יהודי. אם כן, הצד השווה, השני, השלישי במיוחד, החיים יותר חשובים, יותר חשוב מהחיים, אבל אדם, מה שחשוב לו הכי הרבה בחיים, זה החיים. אבל הוא מתעלה. הוא מתעלה מעל הטבע שלו, מעל החיים. ואז לפעמים השם עושה נס, שזה גם מעל הטבע. אתה מעל הטבע, השם מעל הטבע. נקרא את ים סוף, נכנסנו למים מעל הטבע, השם עשה נס. אבל, לא להתבלבל. אדם אומר, תראה, אני מוסר נפשי לשם, הוא לא עושה לי נס. הוא אמר שהוא עושה לך נס. רש"י. לא תוכל להיות שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדיש לך. רש"י. שהוא מוסר עצמו. זה לא פירוש הבסוף. זה לא נצרך כדי לפרש. זה רש"י מוסיף את זה. זה נדיר שרש"י מוסיף דברים שלא נצרכים להבין את הבסוף, אבל זה דברים שזה בנפשו. וכאשר הוא מוסר עצמו למיטה, מוסר את עצמו, כלומר למיטה גדולה שלו, ימסור על מנת למות. כלומר, לא על מנת שהשם יעשה לו נס. שכל המוסר עצמו על מנת נס, אין עושים לו נס. והנס מגיע בגלל שאדם מחליט בתוכו שהוא מוכן למות. שכן מצינו בחנניה מישל ועזריה, מלך בבל, או אתם משלחים לצלם או זורקים אתכם לאש. שלא מסרו עצמן על מנת הנס. הרי באו שלושה אנשים, אלי חזקאל הנביא, שישך משך בבל נגד. זה שמות בבלים, שלכם משך.
אמרו לו, אנחנו מוכנים להיזרק על פי אבי ושם. אנחנו גם יכולים לברוח. לא, אנחנו מוכנים להיזרק על פי אבי ושם. לאש. אנחנו גם מוכנים להשתחד. לא שאתה אומר, זה יכול להיות. זה לא משתחד, אבל זה זרם המשתחד, אלא מלא, לא משנה. אנחנו נכנסים לאש, אם השם עושה לנו נס. אדוני הנביא, בדוק אם הוא עושה לנו נס. נכנס, שאל את חילון השלם, אמר, אני לא עושה לנו נס. מה שאתם מבקשים, בית ישראל, היה לו יהיה, אני לא עושה לנו נס. יצא בוכה, ואמר, הוא לא עושה לנו נס. אמרו, גם אם הוא לא עושה לנו נס, אנחנו הולכים נס. אומר רש"י, הם אמרו למלך, דניאל ג' י"ז י"ח, הן איתי אל ההנה, הן איתי אל ההנה, הנה יש אלוהים, ואנחנו פלחין, שאנחנו עובדים אותו, יכיל לשזבותתנה, הוא יכול להציל אותנו מן אתון נורא, מכבשן האש. יקיד את הבוער, ומן ידך מלכה יסיזי. והוא יכול להציל. הוא יכול להציל. הוא בעזרת השם יציל אותה. אנחנו לא מפחדים. אבל הוסיף, שנאמר, והן לה, כן לא, גם אם לא, כן או לא, כן מציל, לא מציל. ידיע להבלך מלכה, תדע לך המלך, די ללהך לא איתנה פרחין, שלאלוהים שלך אנחנו לא עובדים. ולצלם דהבה די הקימת לא נסגוד. ולצלם זהב שהקמת, אנחנו לא משתחדים. מציל ולא מציל, ידיעה יהבה לך. מופלא. אנחנו לא יודעים, השם יכול להציל. אנחנו לא יודעים אם הוא יציל. מציל, לא מציל, אנחנו מוכנים. באמת. כלומר, אבל בסוף הם לא קיצו את השם. אבל הם מוכנים. המלאך שמתגלה בספקרו אמר לו, אם אתה תהיה צדיק וזה, אתה תזכה להישרף על קידוש השם, כמו ידידי שלמה, רבי שלמה מלכו, נשרף על קידוש השם. הוא לא נשרף על קידוש, רבי יוסף, כמו שם, היה מוכן. ועבדה את השם לקחה, ועבדה את השם לקחה, ונודך, ועבדה את שלך, ונותן את שלך. אני מוכן. אף על פי שבפועל, זה לא פועל. קודם שאלת על השואה, מי שאל על השואה? אתה שאל. מי שאל על השואה? זאת אומרת, אדם בגלל שהוא יהודי הורגים אותו. אמר האדמו"ר קלמן פלונימוס. האדמו"ר מביאת. יצחק אבינו, מסירות נפש. אבל בסוף הוא לא מת. לא משנה, היה מוכן. אבל בכל זאת חסר המעשה. יצחק אבינו, זה רצון בלי מעשה. השואה זה מעשה בלי רצון. כי לא שואלים את היהודי. אתה רוצה, לא רוצה. לא שואלים, גם אם לא רוצה. רצון בלי מעשה. מעשה ורצון.
הוא שואל שאלה. כשהיה עתיד לבוא, בא אברהם, בא. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, בניך חטאו. אך לפני מומה. בא ליעקב אבינו, לא חטאו. בא ליצחק. אמר רגע. חוטאים. עכשיו, עד גיל 20 לא חטאו. 50 שנה פה, עד גיל 20. 70. הסיום, לא חטאו. ישנים, אוכלים, לא אוכלים. 25. אני 12 וחצי, אתה 12 וחצי. אם אתה לא רוצה, אני לוקח את הכל. כי אני הקרבתי את עצמי על המשחק. קושיה, לא מתייצץ. בפועל הוא לא מתחבר על המשחק. קושיה. למה הטיעון הזה יצרק לעתיד לבוא? למה הוא לא אמר את זה בבית ראשון ולא בבית שני? כי בבית ראשון עדיין היה מצב שלא היה מעשה. גם בבית שני לא מעשה. עכשיו יש המעשה. השואה זה המעשה בלי רצון של יצחק אבינו, הרצון בלי מעשה. כלומר, השואה היא עקידת יצחק. היא השלמת עקידת יצחק. הרצון של יצחק אבינו פועל עם המעשה. ולכן, לעתיד לבוא, יצחק אבינו יכול לדבר. הקרבתי. דברים נוראים. זה בספר שלו, יש קודם. אדם הוא מוכן. אחד בא אל האריז"ל, אמר, חטאתי בזה, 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 בזה. אתה חייב שריפה. מה? כן, שריפה. אבל אתה לא רוצה, אתה לא חייב. תחשוב, אם אתה רוצה שריפה, אתה בעוד שבועיים. אחרי שבועיים הוא בא. אני רוצה שריפה. קושרים אותו על כיסא, שמים לו בד פה. הרי שופכים עופרת יצוקה, מחממים עופרת, בד על העיניים, לוחצים, בש. לך בד. הוא היה מוכן. רבי יוסף קרו היה מוכן. אז מה היה? אז מי שלא אומר, אלחנה נטלי, הוא אמר, בפורים. זה קרה בפורים, הוא נפטר. בפורים, לפני כן, הוא אמר, אני מקנא במפקד שלי בצה"ל שנהרג על קידוש השם, גם אני רוצה. ככה אמרו את זה. בפורים הבא, ככה. לא ייאמן. זה אדם, צדיק עליון. גם גורי, צדיק עליון. כל אלה שנהרגו. אבל, כיוון שאדם יש לו נכונות, יש גם הספר סידורים אשכנזים בסוף, צטל קוטן, פתק קטן, רבי אלימלך מליז'נס. יש לך זמן פנוי, חכה בתור, תחשוב, אני מול אש. הגויים אומרים, זורקים אותך לאש, אם אתה לא משתחווה לפסח. אתה אומר, לא, וזורקים אותך לאש, ואתה מדמיין שאתה נשרף. אוקיי? טוב, עבד אותך. גם לא מכיר. אלא אם כן, שואה, כל החשבון. תשובה. אומר הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה. פרק א', פרק א', הלכה. כל בית ישראל מצווה עם הקידוש השם הגדול הזה, שנאמר, ונקדשתי בתור בני ישראל, ויקרא למד כ"ב ב' למד ב'. ומוזרים, לא לחללו וכו'. בשעה שיעמוד גוי וינוס את ישראל וכו'. חוץ מעבודה זרה גילויות, וכו'. הלכה ג' ירג ויעבור וכו'. אני מדלג. הלכה ה', כל מי שנאמר. ו', ירג ויעבור. ז', אבו זו. ז', ח', ט', י', י"א, י"ב.
מי שנתן עיניו ואישה. סיפור בסוף, פרק בין סורר ומורה. אדם נתן עיניו ואישה. הוא מת עליה. אמרו הרופאים, אם הוא לא בא עליה, הוא מת. שאלו את החכמים. אמרו שימות. חזרו לרופאים. אמרו, יראה אותה ערומה אם לא הוא מת. חזרו לחכמים. שימות. חזרו לרופאים. אמרו, ידבר איתה מאחורי הגדר. מה שנקרא בעברית מדובר תסתכלו. אם לא הוא מת. אמרו החכמים, שימות. הוא מביא את זה. מי שנתן עיניו ואישה וחלה ונתן למות, ואמרו רופאים אין לו רפואה של טבעה, אלו אפילו הייתה פנויה, אפילו לדבר עמו מאחורי הגדר, אין מורים לו בכך וימות, ולא יוכלו לדבר עמו מאחורי הגדר. גם זה, דיארג ודיארג, לדבר שיחה, שיחת נפש. אז מה, אני רוצה לדבר שיחת נפש. אני אשתה אחת. עכשיו אנחנו עוברים לסוג שני של קידוש. כל העובר מדעתו ולא אונס, על אחת מכל מצוות אמורות בתורה, בשעת נפש להכיס, מכריזים חלל את השם. הוא לא רואה, יש פה רופא. זה קשה, לא, תביא, תביא את השם. דעת. מזלזל, מצפצף. כמובן, גם כשהוא רעב, אסור לאכול לא קשה. למה עבירה? אבל הוא יש לו קשה. דווקא. אז זה מחלל את השם. וכל שכן, כל הפורש מעבירה, הוא עשה מצווה. לא מפני דבר בעולם, לא פחד ולא ירא, ולא לבקש כבוד, אלא מפני הבורא ברוך הוא, כמניעת יוסף הצדיק עצמו מאשת רבו, הרי זה מקדש את השם. זה סוג שני של קידוש. אדם לא עושה עבירה, אף על פי שזה נורא קשה לו. עושה מצווה, אף על פי שזה נורא קשה. אבל הוא עושה. זה כבר לא מקרים חריגים, נזרוק אותך על האש וכו'. זה יום יום. הוא מוכן לזרק לאש, אבל הוא לא מוכן. כמובן זה לא מודרני, מודרני לומר. קשה לי, אני לא מתחבר, כל הדבר הזה. כלומר, אידיאולוגיה של חלשים, של בטלנים, גם אם זה קשה. כלומר, כן? כמו כל דבר. לומדים חומש, לומדים גמרא, לומדים מסילת ישרים, לומדים, לומדים, לומדים. עוד, עוד. גם קוראים על אנשים שעשו את זה. נקשרים לאנשים שעשו את זה, שומעים סיפורים, תגיד יש אפילו שירים, יש שיר. ליבת התחמות, הרבה חוסוס. אתם יודעים מזה שלא שר את השיר, על מי שרים את השיר? זה אביו של הרב חיים, זיכרונו. אמרנו לו כמה פעמים, בואו לדבר, ענב. מחלה, מחלה, ענב. גם הרב קנדל הוא ענב. אז ייצור, זה לא הוא ששר, אבל זה הוא, כל הסיפור הזה. כן. לא, מי אמר זה יותר גדול? לא. יש כזאת בדיחה. יש במטוס יהודי ערבי וגוי, מכירים את החידונים של הילדים, יהודי ערבי וגוי, במטוס כבד מדי נופל, אז הערבי אומר, בשביל קידוש השם של אללה, אני קופץ, הוא עדיין אומר, אומר היהודי, בשביל קידוש השם אני מפיל את הגוי, הבנת? קידוש השם זה לא דווקא שאוהב יהרוג אותך. זה גם שאתה תהרוג אותך, אם אפשר. אם אפשר אתה להרוג אותך. לפעמים אין ברירה. זה קצת
התעסקו גם הרגל. לא, זה התעסקות עם החיים. אנחנו אוהבים את החיים, אין המצוות יותר שלנו בחיים בהם, אבל יש יותר יקר מה. אפילו מה. זה מדרגה ב'. מדרגה א', גוררת מדרגה ב'. יש מדרגה ג', עוד יותר פשוטה. יש דברים אחרים שהם בכלל חילול השם. הוא שיעשה אדם גדול בתורה, הוא מפורסם בחסידות, דברים שהבריות מחננים אחריו. בשבילם. ואף על פי שאינן עבירות, הרי זה מחלל את השם, כגון שלוקח ואינו נותן דמי הלקח לאלתר, סוחב חובות, כמו שיש לו כסף. ונמצאו המוכרים טובים אותו והוא מקיפם. או שירבה בצחוק, מותר לצחוק, אבל הוא כל הזמן צחוקים לעבוד עליו. או באכילה ושתייה, מותר לאכול. צולל, סובב, משהו. או באכילה ושתייה, אצל עמי הארץ, מסיבות של שטויות. או שאין דיבור בנחת עם הבריות, מעדיף על ימין ועל שמאל. אינו מקפילה מספר פנים יפות. אלא בעל קצת וכעס, כל הזמן מריבות. חוסה בדברים האלה. הכל לפי גודלו של החכם. צריך שידגדג על עצמו ויעשה. לפני משורת הדין. שלוש. עדיין שלוש. לכן אם דגדג החכם על עצמו, והיה דיבור בנחת עם הבריות, ודעתו מעורבת עם האל, ומקבלן בסבר פנים יפות, ונעלב מהם ונעולבן, ומכבד להם אפילו למקילים, מבזים אותו, ונושא ונותן עסקים, באמונה ויושר, ולא ירבה באריכות עמי הארץ בישיבתם, מחלה זמן ומסיבות, ולא יראה תמיד אלא עוסק בתורה, וטוף בציצית, ומורתר בתפילין, כל רגע פנוי, עוסק בתורה, ועושה בכל מעשה בזמן משורת הדין. כמובן, והוא שלא יתרחק הרבה ולא ישתמם הרבה, לא שמתנתק לגמרי חברה. עד שימצאו הכל, מקלסים אותו, משפחים, ואוהבים אותו, ומתאבים למעשיו. הרי זה קידש את השם. ועליו הכתוב אומר, ויאמר לי, עבדי אתה ישראל השברה אתכם. איך קוראים? אברהם אבין. אני לא לוקח מזכות הצרפים. כאילו שיש. הוא לא רודף. לא חוש. יושע בינון. הבטחתי לגיבונים, אני הולך לקרב להציל אותם. על זה השם עצר את השם. כן, זה סוג שלישי. התנהגות ישנה, ישרה, טובה. זה נובע מן השתיים. זה נובע מן היחד. היחד, הוא מוכן לצרף. השניים, הוא מוכן לעבוד קשה לפי מצוות, ואני מתחשב. ולא לעשות עברות בקשה. אבל ספר התיים. תעבוד עבוד עזר, נזרוק אותך לילה. תזרוק לי לילה. קום לתפילה, אני אגיד. מה יותר קשה? צריך לפרוט בגרוש. ומתוך כך, מצוות קשה, זה פחות קשה להתנהג. איך הרמב״ם יודע? איך החכמים יודעים? כתוב לו, תוכל לשם קודשים, נפגשתי בתור בני ישראל, אני השם מקדישכם. איך הדביקו שתיים ושלוש? כי לפני זה כתוב, ושמרתם מצוותיי, ועשיתם אותם. אני יש... אז אתה רואה, כל המצוות. עד כאן היום נזכה בקידוש השם.